אנחנו באמצע המאמר קטונתי מכל החסדים תפשין חב דלת. דיברנו את ההבדל בין חסד לאמת, שיעקב אבינו אמר שהוא קטונתי מכל החסדים, כי כל חסד שהשם עושה עם האדם, אדם צריך להרגיש יותר קטנות וענווה. ומכל האמת, אמת זה דרגה עוד יותר גבוהה, ומכל האמת האדם מגיע לענווה יותר גדולה. להבין את ההבדל בין חסד לאמת, הסברנו שחסד קשור עם העניין של תפילה, ואמת זה תורה. וישנם שני קווים בעבודת השם, תפילה ותורה. והקטונתי שמצד התורה שעניינה אמת, זה יותר קטונתי מאשר העניין של תפילה שעניינה חסד. כדי להבין את ההבדל בין תורה לתפילה, ולהבין מדוע התורה קשורה עם האמת והתפילה קשורה עם חסד, הבאנו מהמאמר של אדמור הזקן את דברי הגמרא בירושלמי, דברים תמוהים, שרבי חייא רבא אמר שמימיו הוא לא כיוון בתפילת העמידה חוץ מפעם אחת. שאל הרבה, רבי חייא, שהוא היה בדוגמת אבות העולם, הייתכן שרבי חייא שאמר משיב הרוח ומוריד הגשם, בא רוח לעולם, ירד גשמים, כמעט העולם הגיע למצב של תחיית המתים, הייתכן שרבי חייא יאמר שהוא לא כיוון רק פעם אחת? כדי להבין את זה, התחיל הרבי בפרק ג' לבאר את ההבדל בין התגלות הכוחות באדם לסדר השתלשלות הספירות למעלה. ונקודת העניין, שהתגלות הכוחות שבאדם, סדר הדברים זה שכל, מחשבה, דיבור ומעשה. למרות שמחשבה, דיבור ומעשה הם הלבושים הרגילים שבאמצעותם מתגלה דבר, אבל אנחנו רואים שיכול להיות מצב שאדם יחשוב ויעשה, ושזה לא יעבור דרך לבוש הדיבור. לא חייב שכל מחשבה תעבור דרך דיבור כדי להגיע לעולם המעשה. ישנה מחשבות שחשבתי, והגעתי למסקנה שעליי לעשות כך, וכתוצאה מזה אני עושה את הדברים בפועל. זאת אומרת, לא צריכים להגיע תמיד לעניין הדיבור. בעולם העליון, שמדובר על סדר השתלשלות העולמות, הדברים חייבים לעבור דרגה אחר דרגה. כלומר, כדי שאור יגיע לעולם העשייה, צריך לקבל מהעילה שלו, מעולם היצירה. וכדי שאור יגיע לעולם היצירה, הוא צריך להגיע לקבל מעילתו, מעולם הבריאה. כי סדר האור האלוקי שיורד מדרגה לדרגה, כל טבעת חייבת לקבל מהטבעת שמעליה. בניגוד לאדם, שלמרות שסדר הדברים זה מחשבה, דיבור ומעשה, אבל זה לא חייב להיות באופן כזה, זה יכול להיות גם שזה עוקף אחד את השני. כלומר, סדר העולמות זה עילה ועלול, מחשבה, דיבור ומעשה לא חייב להיות באופן של עילה ועלול, יכול להיות שמחשבה תרד מיד לעניין המעשה, ולא עניין של דיבור ומעשה. תניה, הכתוב כל דיבור בא תמיד ממחשבה, אפילו שאתה לא חשב. על זה דיברנו בשיעור הקודם, שכל דיבור חייב להגיע ממחשבה, אבל לאו דווקא ממחשבה באותו רגע. יכול להיות שחשבת על זה לפני כמה שנים, או לפני כמה חודשים. זה שייך, זה שייך לעשייה. אנחנו רוצים להסביר את ההבדל בין סדר השתלשלות העולמות בריאה יצירה עשייה לסדר של מחשבה דיבור ומעשה. סדר השתלשלות העולמות לא יכול להיות שכרגע יהיה השפעה בעולם העשייה שלא עברה כרגע בעולם היצירה. לא יכול להיות שיהיה השפעה בעולם היצירה שלא הגיע מעולם הבריאה. זאת אומרת, זה סדר השתלשלות שכרגע הדברים עוברים מדרגה לדרגה. כל עלול קשור כרגע עם אילתו. מה שאין כן במחשבה, דיבור ומעשה, למרות שבוודאי כל מעשה קשור עם עניין של דיבור ומחשבה, אבל יש מעשים
שלא צריכים לעבור את הדיבור לגמרי, זה ממחשבה מיד קופץ לעניין של מעשה, וגם דיבור ומחשבה, שכל דיבור היה בעבר בעולם המחשבה, לא חייב שהמחשבה תהיה כרגע קשורה לדיבור, יכול להיות שהוא חשב על זה לפני הרבה זמן, וכרגע זה עובר לדיבור ישירות, זה עובר למעשה ישירות מהמחשבה, ללא דיבור כרגע, אבל דרך זה דיבור ומחשבה, כרגע הוא מדבר על דבר, למרות שהוא לא חשב על זה לאחרונה. עד כאן דיברנו. עכשיו נקרא את הקטע השני של פרק ג'. זה לא מיידי. לא מיידי, יפה. ומחשבה ומעשה לא צריך בכלל דיבור. השם כן בעולמות, עולם הבריאה שהוא עולם המחשבה, עולם העשייה שהוא עולם המעשה, חייב לעבור את עולם היצירה שהוא עולם הדיבור. אמנם על פי האמור, שסדר ההשתלשלות למעלה הוא באופן של עילה ועלול, הנה אף שהעלול יודע רק את העילה שלו, הרי העילה היא באופן שיש בכלל 200 מנה. כלומר, כל עילה כוללת את כל הפרטים. אם כן, בעילה העליונה היה צריך להיות כלול כל העלולים שלמטה ממנה. וכמו עניין המתיקות והמרירות שבפירות שבעולם הזה התחתון, שהיה צריך להיות כלול בספירת החוכמה. לכיוון שספירת החוכמה נשתלשה למטה. עניין השכל שיש בו נטייה לחיוב או לזכות, שממנו נשתלשל במידות החילוק בין חייו לזכאי, עד שמזה נשתלשל עניין המתיקות והמרירות שבפירות. אם כן, צריך להיות כלול מתיקות התפוח בשכל העליון. והרי רואים בפועל שמתיקות התפוח היא מהות בפני עצמה שאינה כלולה בשכל, שהוא מהות בפני עצמו. אמרנו שבעולמות העליונים כל עילה כוללת את העלולים שיוצאים ממנה. כלומר, החוכמה שלמעלה כוללת את כל סוגי החוכמות שיוצאים בעולם הבריאה והיצירה, וכל החוכמות שבעולם העשייה. חוכמה זה נטייה להבנת דברים באופן מסוים. ברגע שאתה מבין את הדברים בצורה מסוימת, אתה נוטה או לחייב או לזכות. מזה נוצר גם מתיקות וחמיצות של תפוח. במקומות אחרים בחסידות מייחסים את זה לחסד דאצילות. כלומר, שחסד דאצילות ממנו יוצא סוף כל סוף מתיקות התפוח. יש ריבוי רבבות של מדרגות, אבל השורש של המתיקות כאן למטה זה מחסד שלמעלה. ומכיוון שסדר הספירות חסד בא מצד החוכמה, חוכמה חסד, נצח, קו הימין, אז זאת אומרת שכל העניין של החסדים שמהם באים מתיקות התפוח, שורשם מעניין החוכמה. כשאנחנו מסתכלים בחוכמה שלמעלה, או שאנחנו מסתכלים אפילו בחסד שלמעלה, לא תמצא שם שום דבר ממתיקות התפוח. זאת אומרת, בעילה שכוללת בתוכה את כל העלולים שיוצאים ממנה, אם תכניס את העילה הזאת לבדיקה, מה יש בחסד האצילות, או מה יש בחוכמה האצילות, לא תמצא שם את מתיקות התפוח. כי מתיקות התפוח זה משהו מהות חדשה, שאינה מאותו מהות של חסד או חוכמה בעולם האצילות. אני שואל את השאלה, איך יכול להיות שהמקור של מתיקות התפוח זה בחוכמה דאצילות או בחסד דאצילות? וכשמסתכלים על חוכמה וחסד דאצילות, לא מוצאים שם שום דבר ממתיקות התפוח. זה המקור, ולמרות שזה המקור וזה עילה שכוללת בתוכה את כל העלולים שיוצאים, כלומר החוכמה שלמעלה והחסד כוללת כל סוגי החיוב, כל סוגי הזכות, כל סוגי המתיקות, אם זה מתיקות של ניגון או מתיקות של חוכמה או מתיקות של דבר מאכל, זה משתלשל מחסד וחוכמה דלמעלה. כשאתה מסתכל על חסד וחוכמה דלמעלה, אתה בוחן שם זה פשיטות מוחלטת. אז צריכים להבין איך יכול להיות שזה המקור,
שבמקור לא מוצאים את הדברים. לאיפה אנחנו רוצים לחתור? שיכול להיות מקור שהוא העילה לדברים, ולמרות שהוא העילה לדברים, באופן שהוא עילה, הוא האפשרות לדברים, אבל לא תמצא בו את הדברים איך שהם בציור הפרטי של הדברים. כי הריבוי השתלשלות מהדרגה הגבוהה עד למטה, גורמת שהחומר הפשוט, איך שהוא נמצא בחוכמה דאצילות, שהוא עובר כל כך הרבה השתלשלות, למרות שזה עילה ועלול טבעת, שקשורה עם טבעת שנייה, אבל הריבוי טבעות שזה עובר, בלשון שכתוב בדרך מצוותיך, ריבוי רבבות מדרגות, שיורד מחוכמה דאצילות עד למטה, לא תמצא את מה שיוצא שנמצא במקור, למרות שזה המקור לדברים. גם בפשטות אנחנו רואים לפעמים, שיש חומר פשוט, שהוא חומר פשוט שהוא התחלה לכל. ברגע שזה משתלשל ועובר סדר של דברים ועיבוד נתונים פעם אחר פעם, אתה לא מוצא את מה שיוצא שנמצא בעילה, למרות שאתה מבין שכל מה שקרה כרגע זה אך ורק מהעילה הראשונה. אבל מכיוון שהעילה הראשונה הייתה יותר חומר פשוט, והיה הרבה עיבודים ושינויים בסדר התאבות הדברים, אז הדברים השתנו. הרי בכל זה רוצה להקדים כדי שנבין עוד מעט מה משתלשל מהעולם העליון, ואיך לראות כאן בעולם שלנו את הדברים, איך שמשתלשים מהעולם העליון, שזה הכל הכנה להבין חסד ואמת, אנחנו באמצע הכנה להבין את הדברים. ולהבין זה, צריך להקדים תחילה הבנת כללות העניין. כיצד נעשה התחלקות לפרטים בכללות סדר ההשתלשלות, כמו התחלקות במחשבה, דיבור ומעשה, כפי שהוא בעולמות ג' עולמות ביה, ועד כפי שנמשך למטה, ועל דרך זה התחלקות לפרטים בכל שאר העניינים, דלכאורה, כיוון שהתהוות עם עולם האצילות שהוא עולם האחדות, מניין נמצא ההתחלקות שלהם זה במדרגות עליון ותחתון? כדרך המאמרים, כדי להבין עניין אחד, שואלים עניין שני. שאלנו איך יכול להיות שמחוכמה דאצילות, שזה העילה, משתלשל מתיקות של תפוח, כי כל דבר שבעולם הגשמי, יש לו שורש בעולם הרוחני. אומר רבי, כדי להבין את זה, עלינו בכלל להבין איך נוצר התחלקות של דברים שהשורש זה פשוט. הרי הוא התברך פשוט, אין לו ציור. שהוא מתגלה בעולמות, אז הוא מתגלה בכמה אופנים, בעשר ספירות, מתגלה בעולם הבריאה, יצירה ועשייה. עולם האצילות הוא עולם האחדות. שם אין התחלקות, זה אור פשוט. איך נוצר מהאחדות של האור באצילות התחלקות? השאלה הזאת היא נידונת בהמון מאמרים, בספרי גדולי ישראל, במהר"ל, ברמב"ם, במקובלים קדמונים. איך נוצר מפשיטות ציור? הוא התברך פשוט. הרבה בדרך מצוותיך אומר שזה כוונת דוד המלך באומרו מרבו מעשיך השם. שהכוונה מרבו מעשיך השם זה שאלה. מה רבו מעשיך השם? איך נהיה ריבוי מאחד הפשוט? עונה דוד המלך, כולם בחוכמה עשית. זה הכל התחיל מעניין של חוכמה. שואל הרב, מה זה מתרץ? אבל איך נוצר מפשיטות חוכמה? חוכמה יש לה גם איזה ציור. כמובן יענה כל אחד תשובה, כל יכול. כל יכול משתמשים בתשובה הזו שצריכים. אנחנו מנסים להבין על פי טעם ודעת, באיזה אופן נוצר ציור והתחלקות מעניין של פשיטות. כשנבין איך נוצר ציור מפשיטות, נוכל להבין איך יכול להיות שבריבוי השתלשלות ייווצר מתיקות של תפוח מחסד וחוכמה דאצילות. אבל זו שאלה שנידונת בריחות, בעצם זה התשובה לכל העניין של הספירות. כל המושג של ספירות והעניין של הכלים, זה תלוי במחלוקת שמובא בספרי הקבלה, האם האורות פשוטים, האורות מצוירים, ואנחנו סוברים כמו הדעה של הריקנטי, וככה אריזל, שבעצם האור הוא פשוט,
ומכיוון שהוא פשוט איך נוצר מושג של ציור למעלה, ואם הוא ציור אז הוא הרי מוגבל, זה באמת צריך שאלה ממתי ואיכן וכיצד נוצר עניין של ציור באור האלוקי. הוא התברך, אי אפשר לתאר אותו בשום תואר. כשאתה מתאר אותו בתוארים חכם, חסיד וכולי, אתה מכנה אותו לא רק על שם הפעולות שלו, אתה מכנה אותו על שם שזה הוא. יש גדולי ישראל שאומרים שכל הכינויים הללו זה כינוי של הפעולות שלו. אם אנחנו נבהיר שכל הכוונה זה פעולות, אז זה פשוט יותר. הוא עצמו פשוט וזה רק פעולות. אבל עדיין נשאלת השאלה, הרי הפסוק מתאר אותו ולא רק את פעולותיו בתוארים של חכם וחסדן וכדומה. שלכן חסידות מבארת לפי דברי המקובלים שיש גם ציור בעניין האלוקי, אבל לא בעניין האלוקי איך שהוא מצד עצמו, אלא בעניין האלוקי איך שהוא מתלבש בכלים. וזו סוגיה ארוכה, מי שרוצה לראות את זה בדרך מצוותיך, אמנת אלוקות, ובספר הערכים חלק ד' ערך אורות וספירות, אורות וכלים, פשיטותם וציורם, זה סוגיה שאפשר ללמוד אותה שנה שלמה, להבין את כל המושג הזה, זה הכל מיוסד על הרמב״ם והאריזל בהגעה בפרק ב' של התניא, ועל דרוש שיש באור התורה עניינים, שנקרא דרוש ג' שיטות, שם מבואר העניין בעריכות גדולה, לבאר את שלושת השיטות, האורות פשוטים, האורות מצוירים, או האורות פשוטים ולעניין ההשפעה הם מצוירים. אז זה מאמר המוסגר, הרי פה נכנס כאן לשאלה, ולא לא, לא נכנס לנושא, כי זה לא הנושא שלנו. הוא מביא זה בתור הקדמה, כדי להבין את הנקודה, איך יכול להיות שהעילה והעלולים שיוצאים ממנה, שונים לחלוטין, בזמן שהעילה היא פשוטה לחלוטין. פרק ד' זה פרק יסודי בעבודת השם, שמאוד כדאי לקרוא אותו ככה טוב, ולהתבונן בו. הפרק ד' וה' זה שני פרקים שמדברים על עבודת השם, וזה הכנה טובה לקראת י"ט כסלו. עכשיו לומדים המיימר, אז אנחנו עכשיו מתוודים יוב, באקדים מה שכתוב ירקיע בתוך המים, אם מבדיל בין מים למים, בין המים שמעל הרקיע או בין המים שמתחת לרקיע. היום השני לבריאת העולם הקדוש ברוך הוא הבדיל בין מים העליונים למים התחתונים. המים זה היסוד של כל הבריאה, רוב גופו של האדם זה מים, העולם מלא מים, מים זה משהו מאוד יסודי. השם הבדיל בין מים העליונים למים התחתונים. למדנו בתניא מה עץ חיים, דין עניין המים שמצמיחים כל מיני תענוג. וזה גוף יש מים שמעל הרקיע או מים העליונים, שמהם באים התענוגים העליונים והרוחניים. יש מים שמתחת לרקיע, מים התחתונים, שמהם באים התענוגים התחתונים, עד לתענוגים הגשמיים. דבר שהוא יבש בלי מים אין לו שום טעם. הטעם שבדבר זה הרטיבות שבדבר. מים, רטוב, נעים, זה עושה את הטעם של הדבר. אי אפשר לבשל שום דבר בלי מים, וכל דבר שיש בו מים במידה הנכונה, זה נותן את הטעם של הדברים. מים נותן את הלחות ואת התענוג של הדבר. יש תענוג רוחני ותענוג גשמי. מים עליונים ומים התחתונים. הבדיל הקדוש ברוך הוא בין התענוג הרוחני לתענוג הגשמי. גם בגופו של האדם, יש תענוגים רוחניים שקשורים עם החלק העליון של האדם, לב ומוח, ויש תענוגים שקשורים עם החלק התחתון של האדם. ובעצם יש הבדלה, שזה נקרא חצר הכבד, שמבדיל בין תענוגים עליונים לתענוגים תחתונים. והוא כמשל בלשון הזוהר נקרא פרסה מפסקת. והוא כמשל חצר הכבד שמפסיד בין עברי הנשימה לעברי העיכול. דהנה, עברי העיכול שכללותם הם הקרביים, פעולתם היא לפרר את המאכל הבא בקרבם, על ידי זה שהמאכל מתבטל ונכנע אליהם. זאת אומרת, המאכל נכנס לקרביים, למאיים, והוא שם מתפרק. כדי להתפרק הוא מתבטל למכונה, ואז הוא, כי אם הוא נשאר קשה, מתחיל להיות כל הבעיות בבני מאיים. ואתה צריך לאכול מאכלים כאלו שיכולים להתפרק בקלות. ועל ידי זה החלק המובחר שבהם נהפך להיות דם, והחלק הפחות מובחר יוצא ונדחה לחוץ. אז המאכל מתבטל על דרך מה שלמדנו בתניא פרק למדי בעריכות,
שכדי שיהיה אור, השמן צריך להסכים להתבטל. למה האור מאיר? ברגע שיש שמן שמוכן להיספק בפתילה. אם אין שמן שלא מוכן להיספק בפתילה, אז לא, אין לו ביטול. שים מים, שים חומץ, לא נדלק. שמן יש לו הרבה ביטול, הוא מוכן להתקלות. מי שמוכן להתקלות ולהתבטל, אז הוא יכול להעיר. וזה כלל בעבודת השם. שאיפה שיש ביטול, אז נהיה אור. השמן יש לשים משהו אחר. כמה שהשמן יותר זך, נהיה אור יותר מעניין, ואור יותר נעים ויותר חמים. במה מדליקין ובמה אין מדליקין, הפרק שאומרים בערב שבת, מי מוכן להדליק את העני שלו ולהתקלות ולהישאב כל כולו בפתילה, כדי שיהיה מזה אור הנשמה שיעיר. על דרך זה המאכל עניינו הרי להפוך לחיות לאדם. אז הוא צריך להתבטל, כי מי שנשאר משהו לא נהפך למוצר יותר טוב. יש פה עומק גדול. זאת אומרת, כדי שתגיע למקום יותר עמוק ממה שאתה, את חייב לבטל את הציור שלך. השמן מתקלה לגמרי. המאכל מתבטל לגמרי. כשהוא מתבטל הוא נהפך לדם, ודם חיי את הנפש. אבל המאכל, אם הוא ירצה לשמור על המאכל שלו, אז יהיה לו את המעלה של מאכל, אבל הוא מתרכב. ברגע שהמאכל מתבטל, הוא מתקלה, אז הוא נהפך לדבר יותר נעלה. עבודת השם זה דבר נפלא. שכמה שאדם מוכן לבטל יותר את ההגה שלו ואת המציאות שלו, דווקא אז הוא מתעלה למקום יותר נעלה והוא נהיה אור יותר גבוה. וכמה שאדם יותר שומר על העני שלו, אז כמו שאם השמן ישמור, השמן ישמור על השמן, ולא ייכנס וישאב בפתילה, אז אור לא יהיה, וכמו שמאכל לא יסביע את האדם שלא יתפרק לחלקים, ורק כשהוא מתפרק הוא מתעלה לדרגה הרבה יותר גבוהה, הוא נהיה דם, דם זה נפש, דם זה חיות, אז גם בעבודת השם, אור, חיות, התעלות, מגיע ממקום של כיליון העני. כמה שהכיליון העני, אתה מקבל רמה אחרת, אתה עולה לרמה הרבה יותר גבוהה, אתה מגיע לעבודת השם בדרגה יותר גבוהה, לאור יותר גבוה, אתה פשוט יוצא מהמציאות שלך, ומגיע למציאות מחודשת. הופך להיות דם הוא הנפש, הופך להיות אור רוחני. ככה זה גם בעבודת השם. הלשון כאן במאמר, הלשון מאוד מעניין. המאכל מתבטל ונכנע אליהם, אז הוא נהפך להיות נפש. זה צריך להשאיר להתוועדות של יוטט כסלב את זה. לחלק ולהבדיל אל הפנימיות והמובחר שבו, והחיצוניות והגרוע שבו, ועד לפסולת. שהחלק המובחר שבו נעשה מזון וחיות לאיברים הנעלים שבגוף. והגרוע בערך המובחר נעשה מזון וחיות לאיברים הפחותים. ועד שהפסולת של המאכל, שאינו ראוי למזון וחיות, אפילו לעבר הכי פחות, נדחה לחוץ. פה צריכים טוב לדבר עם רופא, שיסביר את הדברים יותר טוב. מה שכתוב פה, כתוב דבר מאוד מעניין, שבתוך המזון בעצמו, יש חלקים יותר נקיים ויותר סטרילים, שהם יותר נקיים, אז הם בפועל נהפכים יותר מהר לדם, ובמילא נהיה דם יותר נקי ויותר זך, וכביכול זה הולך לאיברים יותר מובחרים. והחלקים הפחות, נעשה דם פחות. פה צריך קצת, גם הלשון הזה מובא גם בתורה אור. דיברתי פעם על זה עם רופא, הוא ניסה להסביר את זה, איך זה בדיוק בא בגשמיות, איך זה קורה בפשטות. הרי פשוט האוכל נהפך לדם. פה נראה שבתוך המאכל עצמו, חלקים יותר מובחרים, נשים מזון לחיות לאיברים. הוא ניסה להסביר שכוונת הדברים, שכמו שיש מאכלים יותר זקים, או שאנשים אוכלים ויטמינים וכדומה, אז איפה שהאוכל הוא יותר סטרילי, אז הוא נעשה מובחר לחלקים יותר איכותיים באדם. יש אוכל שהוא כבד, אז כמו שאדם אוכל דברים שומניים, עד שמתעכל זה לוקח זמן, וזה נדבק המון בגידים, בסוף זה יוצא מהאדם, בסוף זה עוזר משהו, אבל זה לא מתפרק כמו שצריך, ולא נהפך מהר למה שצריך להיות. ועד כמה שהאוכל יותר מובחר, כשאנשים אוכלים דברים שהם פחות שומנים וכו', אז זה נהפך יותר ונהיה דבר יותר מובחר, זה מגיע למקומות יותר עדינים, גם אם זה מגיע לכל גוף האדם, זה מגיע באופן הרבה יותר מובחר. יש חלקים מסוימים, אתה אומר, תאכל לזה, זה טוב לדבר הזה. אומרים, הצמח הזה טוב לנקודה הזאת. הצמח הזה טוב לנקודה הזאת, זאת אומרת, שהוא מתפרק, הצמח הזה, שהוא יותר מובחר ויש בו פחות בעיות,
שהוא מתפרק, מתפרק יותר מהר ויותר איכותי, לפי הדברים האיכותיים שיש בו, אז הוא נעשה מזון לחיות ואיברים יותר נעלים. בעצם בעל שיך כתוב מעין זה, אלשיך כותב שבנוגע לאסתר המלכו, שאסתר המלכה אכלה בבית אחשוורוש, היא אכלה זירונים, וגם דנים מישאל חנן המשול ועזריה, שהיו אצל מוחד נצר, אז כותב הפתם הפשוט מצד כשרות, אלשיך מעריך בזה ומובא בחסידות, שאנשים שאוכלים מאכלים עדינים, אז זה מביא להם גם שהמוח חושב יותר בעדינות, ונעשה המוח שלהם זך יותר ועדין יותר. כידוע שמאכלים עדינים גורמים שהחיות של האדם והמוח יהיה יותר חזק ויותר עדין. זאת אומרת, רואים שישנם סוגי מאכלים מסוימים שהם יותר בקלות נעשה חלק מובחר. זה יותר ברור להסביר את זה. אבל פה יש פה איזה עוד דברת, שהחלק המובחר נעשה מזון וחיות לאיברים נעלים שבגוף. זאת אומרת, החלק הנעלה יותר התחילה הולך למקומות יותר עדינים. זאת אומרת, גם בגוף האדם ישנם איברים שהם צריכים משהו יותר דק. זאת אומרת, יש מקומות שאפשר. אז בזרימת הדם, אפשר להסביר באופן אחר, שדיברנו על זה עם אותו יהודי, אמר לי, אפשר להסביר שלא מתכוון לדם. כי הדם באמת שווה בכל האיברים. אבל בגוף האדם זה לא רק דם. בגוף יש סידן, ויש עצמות, יש בשר וכולי. אז פה זה כן יותר ככה, שיש מאכלים שבגוף האדם יש גידים יותר עדינים ומקומות יותר עדינים, שם לכתחילה צריכים אוכל יותר עדין, והוא יותר מהר מתפרק ובונה את אותם רקמות עדינות שיש בגוף האדם. זאת אומרת, האוכל הזה יש רקמות יותר עדינות. זאת אומרת, לעקב שברגל לא צריכים לאכול כאילו דברים עדינים לבנות אותם רקמות. אבל יש מקומות בגוף האדם, רקמות מאוד עדינים, ששם צריכים גם שהמאכלים יהיו יותר עדינים כדי שיבנה את אותם רקמות. כי יש הבדל בין, הרב לא נכנס פה לדם. הוא אומר, חלק המובחר נעשה מזון וחיות לאיברים הנעלים שבגוף. הוא מדבר על אופן כללי, לא רק על הדם, על הדם ועל כל מבנה גוף האדם. על כל פנים, נקודת כל אחד שישאל את הרופא שלו, שיגיד לו מה שכתוב בליקוד תורה, ובחסיד, אז אם זה כתוב ככה, אז עוד מעט גם המדע יגיד את זה, או שכבר אומרים את זה. על כל פנים, ברור שיש חלקים שהם, החלק המובחר שבהם, נעשה מזון לאיברים נעלים. מה שברור, שיש חלק מובחר שנהפך לדם, יש חלק שנהפך ונדבק בגידים, כל מיני שומנים, שצריך להיפטר מהם, ויש חלק שנדחה החוצה. ואוי ואבוי עם חלקים שצריכים להידחות לחוצה, שערו בפנים. ואוי ואבוי עם חלקים שצריכים להיות לדם, ייכנסו לכליות או לריאות. זאת אומרת, כל אחד צריך להיות מנווט למקום שהוא. ויש חלוקה מה שהולך לחלק העליון ומה שהולך לחלק התחתון. אך כדי שתוכל להיות פעולת הקרביים, לחלק ולהבטיל חלקי המאכל, צריך להיות ההפסק דחצר הכבד, שמפסיק בין עברי העיכול שלמטה ממנו, לעברי הנשימה שלמעלה ממנו. כי לולי ההפסק דחצר הכבד, הנה כשם שעברי הנשימה אינם שייכים לברר מאכלים גשמיים, ועד רב העניין זה מהווה סכנה עבורה, כך גם העברים שלמטה מהם לא היו יכולים לברר מאכלים גשמיים. זאת אומרת, חייב שיהיה הכבד וחצר הכבד, העברים של הנשימה, הריאות וכולי, לא שייכים שייכנס במאכלים גשמיים. אוי ואבוי, שם הכל צריך להיות נקי, לא יכול להיכנס שם. זאת אומרת, האוכל עובר דרך הוושת וכולי, ששם זה עובר לאותם מקומות שמתפרק האוכל בקרביים, וחצר הכבד מפריד שאותם איברים שאסור שייכנס בהם שום דבר. כל אחד מאיתנו יודע אם חס ושלום אדם שוטה ונכנס משהו בקנה, אז מיד זה מפריע לו על נשימה וכולי. זאת אומרת, יש איברים שאסור שייכנס שום דבר של אוכל בתוכם, ויש איברים שחייבים שייכנס בתוכם אוכל, שעל די זה מתפרק. וחצר הכבד הוא מפסיק בין עברי הנשימה, שהם האיברים היותר עליונים, לאיברים שלמטה, שזה הקרביים, שככה זה יוצא ונדחה החוצה. אך על ידי הפסק וההבדל לחצר הכבד,
הנה האיברים שלמטה ממנו יורדים מדרגתם עד שיכולים לקבל המאכל. ולאחרי שהמאכל מתבטל אליהם, יכולים לפעול בו בירור הנעל. שיש את ההבדל של החצר הכבד, אז האיברים שלמטה הם כבר יכולים לקבל את המאכל, המעיים והקיבה וכו', והמאכל מתבטל אליהם, הם מתפרקים באותו מקום, ואז נעשה בירור, חלק טוב, לחלק ולהפריד בין המובחר לגרוע והפסולת, לחלקו בין עברי הגוף, ולדחות את הפסולת לחוץ. היינו שחצר הכבד, ולמעלה מעברי העיכול הנקראים קרביים, הוא המפסיק ביניהם ובין עברי הנשימה. כלומר, יש את העברי העיכול, שזה העברים הנמוכים, כמו שכתוב בחסידות מספרי הרפואה, שאדם ישן, אז עברי העיכול עובדים יותר חזק. זה הזמן שעברי העיכול עובדים יותר. אתה רופא? לא, שקראתי משהו אחר. איפה בחסידות? עשו ניסוי. לדוגמא סלמיילו, הנה כתיב, לכל קרבה את שם קודשו. אמרנו שהקרביים זה האיברים הנמוכים. בואר בספרי קבלה, דקאי על המלאכים הנקראים בשם קרביים, קרבי, שהם מבררים ומפרטים את השפע שנמשך ממים העליונים, שהם התנוגים העליונים, להיות נמשך מזון וחיות לכל העולמות, אין העולמות הנעלים והרוחניים, אין העולמות שלמטה מהם, עד לעולם הזה התחתון שאין תחתון למטה עמנו, לכל עולם לפי ערכו, בדוגמת פעולת הקרביים באדם, לחלק את המזון והחיות בין עברי הגוף לכל איבר לפי ערכו. כמו שבגוף האדם, אז אמרנו שהקרביים שהם בפועל מבררים, אחרי שיש את ההבדלה בין עברי הנשימה לעברי העיכול, שזה נקרא קרביים, אז הקרביים מפרקים, ומשם נהיה אוכל מובחר לכל עברי הגוף, והפסולת נדחה לחוץ. כך יש מלאכים שקוראים להם בשם קרביים. זה מה שאומרים בתפילה, וכל קרבי את שם קודשו, זה גם כפשוטם של דברים, וגם הכוונה למלאכים שנקראים בשם קרביים, שהם משפחים את השם. מה התפקיד של אותם מלאכים שמפרידים בין המזון התחתון למזון העליון, בין התענוג העליון לתענוג התחתון? בוא נחזור למה שאמרנו לעיל. יש חוכמה, ומהחוכמה משתלשל עניין של מתיקות, והמתיקות איך שהיא בחוכמה, בריבוי השתלשלות, יורד למטה. למה הרב חותר כאן? יש פה עניין של תענוג. יש תענוג איך שהוא נמצא בעברי הנשימה, יש תענוג איך שהוא תענוג רוחני, יש תענוג איך שיורד לעברי העיכול, שגם בזה יש תענוג. יש תענוג בחייך ולשון, יש תענוג במוח. בעצם כוח התענוג הוא אחד. ויש מים עליונים ומים תחתונים, שהמלאכים שנקראים קרביים, ובהמשך לחצר הכבד שדיברנו, שמבדיל בין האיברים העליונים לאיברים התחתונים, מחלק בין תענוג רוחני לתענוג גשמי. תענוג זה הכוח. למה אנשים מחפשים תענוג? כי בעצם המקור של הכל זה תענוג העליון. מעל כל הכוחות זה תענוג, והנשמה הייתה מושרשת בתענוג העליון. היא מחפשת כל הזמן לחזור לאותו עונג. ואנשים מחפשים, אז הולכים לכל מיני תענוגים שונים, שקשורים ממים התחתונים, שנפלו בשבירה במים התחתונים. זה כל התענוגים שקשורים עם החצי התחתון של האדם. ובעצם זה משתלשל מהתענוג שקשור עם הכוחות העליונים. אבל בעקבות חצר הכבד והמלאכים שעומדים באמצע, הם מבדילים בין מים עליונים למים תחתונים. למרות שבעצם השורש והמקור הוא אחד. אדם מחפש תענוג. אם הוא זכה להכיר את התענוג במקום של החלק העליון, אז שם הוא מונח. עכשיו, יש גם את התענוג בחלק התחתון, כי זה מים התחתונים שהקדוש ברוך הוא הבדיל. ויש מים התחתונים. ואדם יש בו חלק עליון וחלק תחתון. אז יכול להיות שבעקבות הפרסה, שזה משתלשל כאן למטה, נהיה מזה גם מים תחתונים. אתה שואל, מאיפה השורש על המים התחתונים? מהמים העליונים? אז בזה הרב רוצה לתרץ את השאלה.
שאלת איך יכול להיות שמהפשיטות של למעלה בסוף מגיע מתיקות התפוח, ואיך נוצר ממים העליונים מים התחתונים? אותם מים. במים התחתונים נהיה כל התענוגים שקשור עם עברי הנשימה ומטה. ומים העליונים נשאר התענוג של הלב, של המוח, תענוג רוחני, שיש את המפסיק, את הפרסה המפסקת, הרקיע המבדיל, זה גרם את ההבדל. אבל גם אחרי הרקיע זה אותם מים. ואת התשובה לשאלה, אם לא היה רקיע המבדיל בין מים למים, אז התענוגים שלמטה היו צריכים להיות אותם תענוגים שלמעלה. הרקיע גרם שיש מים תחתונים ומים עליונים, והמים התחתונים שורשם במים העליונים, אבל מכיוון שיש פרסה, אז הם השתנו במהות שלהם. במה הם לא השתנו? בזה ששניהם זה תענוג. איזה סוג תענוג? נו, אחרי ההבדלה של הרקיע, זה נפל לתענוג אחר לגמרי. הרבי יגיד בהמשך המאמר, שזה מה שהשם אומר לאדם, הוא בחרת בחיים, הקדוש ברוך הוא מתחנן לאדם, תבחר בתור אדם שהמים התחתונים ישרתו את המים העליונים, ולא חס ושלום להפך, שהמים העליונים ישרתו את המים התחתונים. זה הבקשה של השם, ובחרת בחיים. תבחר במים העליונים, תבחר בתענוג אלוקי, תענוג עליון. רגע, עוד לא הגענו, אז אני רק אמרתי את הפתיח, איך אנחנו, לאיפה אנחנו הולכים להתקרב. אנחנו הולכים להבין, זה הכל תשובה להבין את ההבדל בין למעלה ולמטה. אנחנו צריכים מים חיים, כן, אבל אדם חייב הרי לאכול. שהוא אוכל אז הוא נהנה ממים התחתונים, זה המציאות. לאדם יש חלק עליון, יש לו פה ויש לו קרביים, יש לו גם מעיים. אז במילא החלק הזה יש לו את התענוג של החלק הזה. וזה ההבדלה שהייתה בין מים עליונים למים התחתונים. בוא נראה בפנים את הלשון. אז זה מה שכתוב בספרי קבלה, שהמלאכים האלו שנקראים בשם קרביים, הם מחלקים את המזון לעולמות עליונים וגם לעולם התחתון. ועל דרך מה שכתוב, לחם אבירים אכל איש, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. והיינו שלחם שמלאכי השרת אוכלים אותו, מזון וחיות למלאכי השרת, נמשך וירת להיות מזון וחיות למטה, שזהו לחם זה אכל איש זה משה. מלאכי השרת אוכלים את המן. הם לא אוכלים מן כמו שאנחנו אוכלים. להם יש מאכל רוחני, קורבני לחמי לישי. ומהלחם הרוחני שהמלאכים אוכלים, מזה נהיה מן שמשה רבינו אכל בהר, ומזה נהיה מן שאנחנו אוכלים. ברור שהלחם שאוכלים אותו למעלה הוא בדרגה הרבה יותר גבוהה. רק אנחנו מבינים, תראה מה השתלשל ממנו, יחסית באופן די קרוב, שנהיה לחם שמלאכים אוכלים, אז ההשתלשלות זה מן שאין בו פסולת. ואותו מידה שמתאימה לכולם. ברגע שזה נופל יותר למטה, ועובר עוד פעם פרסה, אז זה כבר נופל ללחם מן הארץ, שלחם מן הארץ יש בו כבר גם פסולת. זאת אומרת, כמה שאתה אוכל אוכל יותר נקי, פחות פסולת יש בזה, כי האוכל יותר, גם בגשמיות זה ככה. זאת אומרת, כמה שהאוכל יותר נקי ויותר מבורר, מלפחות פסולת יש מזה. אבל אחרי הכל, זה מלחם של מלאכים נהיה לחם של מן. בנפילה יותר גדולה, נהיה כבר לחם מן הארץ. וכמו כן כל בני ישראל, אפילו אלה שהיו בדרגה נמוכה, שעליהם נאמר דחו במדוחה, והיינו שלחם זה נתברר על ידי הקרביים העליונים, ונתחלק ונבדל להיות מזון וחיות למלאכי השרת, בדוגמת המזון והחיות הנמשך לעיוורים הנעלים, ועד למזון וחיות למטה לאלו שהיו בדרגה התחתונה, בדוגמת המזון והחיות הנמשך לעיוורים התחתונים. אז כל עולם מקבל את המזון שמתאים לו, כמו שהמן שירד ירד לכולם באותו מידה, ובכל אופן היו כאלו שהיה ליד הבית, היו כאלו יותר רחוק, וגם זה, היו כאלו שהיו צריכים דחו במדוחה ובשלו בפרור, והיו כאלו שקיבלו אותו כבר צפיחית בדבש. תשאל רגע, זה אותו מקור, נכון? אבל לכל אחד זה משתלשל למקום שלו. אז זה מגיע מאותו מקום, אבל כשזה מגיע לכלי המקבל, אז כל אחד מקבל איזה, איך שהוא מקבל. אחד מקבל איזה כמתיקות של תפוח, ואחד מקבל איזה מתיקות יותר נעלית. זה מזכיר לנו מה שכתוב על צדיקים גדולים וחסידים הגדולים, שבשבת היו מתפללים בעריכות והיו חיים ברוחניות, שאלו אותם, אבל שבת זה יום של עונג,
אז אמרו, שבת זה עונג מעין עולם הבא. אז אדם רגיל, איך משתלשל אצלו העונג של עולם הבא? בשר ודגים וכל מתמים. ככה זה אצלו נפל בשבירה. יש אנשים שקצת יותר גבוהים, והתענוג של שבת נפל לתפילה בעריכות. אז העונג שלהם זה בשביל. אז כל אחד, יש לו איך שנפל העונג שלו במה? בלימוד החסידות, בלימוד תורה. שבת זה עונג. התורה אומרת צריך לבשר ודגים, כי 99.9 זה העונג. ולכן זה מה שצריך להיות עיקר העונג אצל כולנו. אבל יכול להיות אדם שמתרומם למקום שהוא מקבל את העונג בדרגה יותר גבוהה. אתה לא צריך לעבור דווקא עד למטה מטה. אבל בדרך כלל התורה לרוב תדבר, אז היא מדברת איך שהעונג נפל במים התחתונים, וזה המצווה באמת לענג את השם, גם איך שזה ירד במים התחתונים. גם צדיקים הרי אוכלים בשבת. אבל אצלם העונג יותר, העונג הוא העונג הרוחני, ויש לזה איזה אחיזה בגשמיות. אצל אדם רגיל כערכנו, העונג הוא עונג גשמי, וכמובן יש דברי תורה ושירה, ופיוטים וכו' וכו', סעודת שבת, עם כל העניינים הרוחניים שיש בסעודת שבת, אבל אחרי הכל, וגם זה מעלה גדולה, שהתענוג האלוקי יורד לתענוג גשמי, אבל אחרי הכל, הוא כבר ירד גם לתענוג גשמי, איכשהו בתענוג גשמי שקשור עם המים התחתונים, למרות ששבת האוכל יותר מבורר וכו', אבל עדיין זה ירד, וזה רצון השם, וככה זה ההלכה אומרת, וכך צריך להיות. הבאתי זה רק בתור דוגמה, שיש אנשים שבשבת כביכול מתחברים עם המן, כמו שהמן היה בו פחות פסולת, אז הם נמצאים ברמה יותר גבוהה. זאת אומרת, בעצם זה תענוג, תענוג. אבל כל אחד מקבל את זה ברמה שלו. יש מים עליונים, יש מים התחתונים. יש מלאכים שקרביים שהם מבררים למלאכים של מלאכי השרים? יש מלאכים שהם קרביים שהם מבררים בין עולם לעולם. הם דואגים לעשות את התענוג כל עולם, מה יתענגו בכל עולם, איזה תענוג יהיה. כל עולם מקבל את התענוג שמתאים לו. והתחלקות וההבדלה הזו שנעשית על ידי המלאכים הנקראים קרביים, ולהיותם למטה מרקיע המבדיל בין מים העליונים למים התחתונים, שהם כשם שהקרביים למטה מחצר הכבד, שמפסיק בינם לבין עברי הנשמה, זהו מה שכתוב על ראשי החיה רקיע כעין הקרח הנורא, היינו שהרקיע הוא למעלה מהם, ועד שלגבם הוא בערכם, הרי הוא כעין הקרח הנורא, ורקיע המבדיל זה פועל, שהמלאכים הנקראים קרביים שלמטה ממנו, יוכלו לפעול פעולתם, לחלק את השפע לפי ערך התחלקות המדרגות דעליון ותחתון. אז העבודה של אותם מלאכים שנקראים קרביים, שהם בדרגה יותר נמוכה מהרקיע, הרקיע עשה בכלל שיהיה מושג של הבדלה בין מים עליונים למים תחתונים, שיהיה כזה בכלל מושג. לפני זה היה רק מים עליונים, היה רק תענוג עליון. שיהיה מושג של תענוג עליון ותענוג תחתון. זה היה הרקיע, ההבדלה ביום השני. ואחר כך המלאכים שנקראים קרביים, הם לוקחים את אותו שפע ומחלקים את השפע לכל אחד לפי עניינו. מי שייך יותר למים העליונים, מי שייך יותר למים התחתונים, וכמובן שבמים העליונים יש כמה דרגות, ובמים התחתונים יש כמה דרגות. קודם היה את ההבדלה בכלל, שיהיה מושג של מים עליונים ומים תחתונים. זה היה עניינו של הרקיע. ואחר כך הם מחלקים. פי זה מתורת, גם עניין סדר ההשתלשות מעילה להלול, באופן שאין בכלל מתי מנה, כיוון שהמשכה למטה היא על ידי זה שהחיצוניות נעשית מובדלת מהפנימיות, חיצוניות לבד ללא פנימיות. מה שאין כן לפני זה, לא הייתה החיצוניות ניכרת בפני עצמה שתהיה מציאות של התחתון בעליון, אלא הייתה בטלה אל הפנימיות. יש כאן תשובה מעניינת ביותר. נתחיל את התשובה מהסוף. אמרנו שיוצא גם פסולת שנדחה לחוץ. כשאדם רואה את הפסולת, הוא שואל, ואיפה המקור של הפסולת הזו? אתם מאיפה המקור של הפסולת? היה פה על השולחן משהו נקי, סטרילי, עלים ירוקים, משהו הכי הכי נקי. אבל בפועל אני רואה שמה שיצא פסולת, פסולת יצא פסולת לגמרי, פסולת. אז המקור של הפסולת זה במקום הכי הכי נקי, סטרילי. אז איך יכול להיות שזה מקור של זה? הרי כשאני מסתכל על העלים ומסתכל על האוכל המובחר, אין בו את הפסולת. תשובה,
מתי שאין את ההבדלה של חצר הכבד, ואין עדיין את ההבדלה בין עליון לתחתון, אז בתוך האוכל, שהוא אוכל נקי, יש בו רק את הפנימיות שלו. ברגע שמפרקים אותו בתוך המאיים, אז עושים בו בירור, לקחת את החלק היותר פנימי, שממנו נהפך הדם הוא הנפש, והחלק היותר חיצוני נדחה לחוץ. אז החלק שנדחה לחוץ הוא חיצוניות. מתי שהוא נהיה עניין חיצוני הוא נדחה לחוץ. שזה עדיין נמצא בתוך החלק הפנימי, אז זה בתוך החלק הפנימי. זאת אומרת שהתענוג העליון נמצא בתוך התענוג העליון, יש בו רק פנימיות. ברגע שלקחת והפרדת והעברת אותו מדרגה לדרגה, ופירקת אותו לחלקים, לפי כל עניין ועניין, אז ברגע שהבדלת, כבר נהיה הבדל מן פנימיות לחיצוניות. יותר מדויק, במים העליונים, איך שהתענוג הוא תענוג עליון, שבעולם האצילות, שם יש רק פנימיות, שם לא שייך לדבר על עניין של פסולת וחיצוניות, ובאמת שם לא משתלשל שום עניין בלתי רצוי. אבל שהתענוג העליון יורד כבר לתענוג התחתון, שהוא יורד כבר לעולמות בריאה, יצירה, עשייה, ששם זה כבר שייך לעניין בלתי רצוי, שם זה כבר לא התענוג איכשהו במקורו, ושם אתה מתחיל לעשות את ההבדלה בקרביים, שאתה מבדיל בין היותר טוב לפסולת, שבא בעקבות שזה כבר מים התחתונים, אז בסוף נוצר מזה גם חיצוניות לגמרי, שיצא ממנו לגמרי. במקור זה לא נמצא, אבל שזה עובר את העיבוד כאן בתוך עולם הזה, אז זה יוצא ממנו כבר לא נדחה. זה מתרץ הרבה שאלות, ויש פה, זאת אומרת, יש פה הרבה, הרבה, המון, המון מה שיש לדבר בזה. דבר ראשון, מה שקשור לפרשיות השבוע שלנו עכשיו. בדיוק. אברום יוצא ממנו, ישמעו ליצחק יצא ממנו איסוף. אברהם איכשהו אברהם באצילות. יצחק איכשהו באצילות, לא שייך שיצא עניין בלתי רצוי. אבל ברגע שזה יורד לבייה, וכאן נעשה הפירוד והבירור שזה בבייה, אז זה יוצא ממנו. זה יוצא ממנו, אבל הדיוק יוצא ממנו, זה דיוק דו-כיווני. יוצא ממנו, המקור שלו באמת, זה חסד האברום. לצד השני, יוצא ממנו, ברגע שהוא מגיע לפה, הוא נדחה ויוצא לחוץ. כי ברגע שהוא נהפך לפסולת, פסולת שמשתלשלת, מכיוון שירד לבייה, אז הוא יצא וגמרנו, אין לו יותר שייכוס. מתי שהוא נמצא איכשהו בשור שבאצילוס? אז כמו שכתוב בתרגום יונתן ומובא בחסות, רישא דאיסוף בעטופי דאיצחוק. אז אם מדברים על הפנימיות של איסוף איכשהו בשור שהוא מקוירוי, החסיד המעולה והבעל תשובה שמובא ברמב״ם, כשמסתכלים מצד השורש, אז בפנימיות הוא נמצא. אבל איכשהו כבר ירד לבייה והוא נדחה, אז הוא נהיה פסולת, שם הוא כבר לא נמצא. ועל דרך זה, זה הסבר בכלל כל מיני דברים שקורים, ואתה אומר, רגע, אז מאיפה המקור שלו, מאיפה השורש שלו, מאיפה הוא יונק, אתה אומר, קיבל מזה, הוא קיבל מזה. שהוא נמצא בתוך השורש שלו, בפנימיות, אין חיצוניות. בפנימיות אין חיצוניות. כל הבעיה מתי שזה עובר למים התחתונים, וזה עובר את הבירור, אז נהיה פנימיות וחיצוניות. ברגע שהסתכלנו על הדבר איכשהו באצילות, אז החיצוניות היה בטל כל כולו לפנימיות, ולא היה נתינת מקום לעניין בלתי רצוי. זאת אומרת, שזה עיר במים העליונים, שזה עיר בנקודה הפנימית, לא היה בכלל אפשרות שזה יצא החוצה. זה יצא החוצה, אז מלא, פתאום מתגלה עניינים חיצוניים שיצאו כפסולת. אבל שהדבר היה בשורשו ומקורו, לא שייך שהעניין. זאת שהמסר נמצא איכשהו במסר האלוקי, בפנימיות, שם לא יצא יניקה לחיצוניים. ברגע שזה עובר הרבה דרגות, אז מצד זה שהוא מגיע לבייה, יכול להיות שיוצא פסולת. אתה אומר, אבל הפסולת הזאת הרי מגיעה? כן, זה מגיע. אבל בשורש זה לא היה. אז זו תשובה לשאלה, שלמרות שהעילה כוללת את כל העלולים, אבל היא לא כוללת את הפסולת שיוצאת החוצה, למרות שהיא יוצאת ממנה. כי מתי שזה נמצא בעילה, אין פסולת. הפסולת בטילה לחלק הפנימי. כל זמן שזה לא עבר את הקרביים ולא ירד ללמטה, לחצי התחתון של האדם, אז הכל נשאר ברוחני, זה הכל תענוג רוחני, זה הכל תענוג אלוקי. שהתענוג ירד מהחלק האלוקי לחלק הגשמי, ושם הוא דובר בירור, אז נדחה לחוץ. אותו חלק פסולת יצא. אתה צודק, בשור שהוא מקוירוי,
אבל אתה לא יכול להגיד שהפסולת שורשי בתיינוג העליין, כי בתיינוג העליין אין אפשרות בכלל לעניין של פסולת. כשהתיינוג העליון עובר את הרקיע לתיינוג גשמי, ואז עובר את הקרביים, אז נהיה מזה עניין של תיינוג גשמי כאן למטה. זאת אומרת, כל התענוגים שלמטה שורשה מהתענוג שלמעלה. אבל איך שהם נפלו כאן בשבירה, אחרי שהם נפרדו משורשו ומקוירו, ואיך שהם התבררו ונהפכו לפסולת חיצונית שנדחית לחוץ, אז אתה לא יכול להגיד זה היה בשורשו ומקוירו. לא, זה לא היה בשורשו ומקוירו, כי החיצוניות ניכר רק מתי שאתה מבדיל את החיצוניות מפנימיות. יש הרבה מה לדבר על זה בעבודת השם. של חיצוניות ופנימיות, להדגיש את הנקודה הזאת, שאדם נמצא בנקודה פנימית, אז לא ניכר בכלל העניין של החיצוניות. כשיורדים למקום יותר נמוך, אז פתאום ניכר העניינים החיצוניים. אבל כשנמצאים איך שזה בטל פנימי, כשהכל נמצא, זה לא ניכר בכלל. קרוב למאור, לא רואים את החיצוניות אפילו, לא רואים את זה. מתי רואים את החיצוניות? כן, שזה ירד כאן למטה פה בעולם שלנו. שירד כבר למטה בעולם שלנו, אז כבר לא ירד. לא, בעבודה האישית שלהם. כן, לא היו מחוברים לשורש ומקוירום. זה הסיבה שהייתה כל כך הרבה פסולת. כן, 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 כן. והפסולת, התנתקות מוחלטת. כמו שתגיד ככה, הייתי פה בסעודה, ואחר כך אדם הלך והוציא פסולת. השולחן היה כזה שולחן יפה וארוך עם כל טוב, וריחני וטעים ונקי, וגם היה יועץ דיאטטני ואמר שזה אוכל פה ממש עם כללים הכי טובים שלא יצא שום דבר, כולם יצאו מפה הכי בריאים. אבל בפועל אחר כך צריך לברך אשרי יוצר גם. אז תשאל איך זה יצא, כי ברגע שזה, אם תדבר על הניצו צרוכני שיש בתוך האוכל, אז אם מדברים על הניצו צרוכני שמחייך, שזה מן, לחם מן השומיים, אז שם לא היה פסולת, לא היה צריך לצאת לשירותים, כי שם זה היה לחם מן השומיים, שירד עדיין בתיינוג העליון, לפני שירד לתענוגים תחתונים, אבל שירד ללחם מן האורץ, אז גם שמברכים עליו את כל הברכות, עדיין זה, גם שאכלו במקדוש, אז אחר כך היה עוד ברכות שעשו, זה מכיוון שהאוכל כבר ירד לבוסר גשמי, אז שירד לבוסר גשמי, זה ירד כבר למטה, זה באוכל, ככה בעוד עניינים, ככה בעוד עניינים, זאת אומרת, החיצוניות ניכר, מתי שאתה מבדיל אותם מהפנימיות, מתי שזה נמצא הכל בפנימיות, כל העבודה היא לחבר כמה שיותר את הדברים בפנימיות. אי אפשר לוותר על התענוג החיצוני. והקטע הבא של המים, הרב אומר, איך גורמים שהתענוג העליין זה יהיה העיקר, ואיך דואגים שבתענוג התחתון יהיה מחובר לתענוג העליין, שאז הפסולת יוצאת, כי ברגע שזה יורד לתענוג גשמי, יוצא גם פסולת. אבל אתה יודע שזה פסולת. פסולת, זאת אומרת, זה לא הכוונה למה פסולת רק שהוא יוצא מהאוכל. גם על האוכל הוא מסתכל כפסולת לגבי התענוג של הברכה והתענוג הרוחני. אז זה שיוצא החוצה פסולת, אף אחד לא חושב ששם זה המקור. הנקודה היא שגם מתי שיורד לתענוג הגשמי, חילה ושתייה, טיול וכו', שגם אז הוא יבין שזה כבר ירד למים תחתונים. צריך את המים התחתונים, הקדוש ברוך הוא רצה את זה. אחרת הוא לא היה עשה את הרקיע ביום הראשוני. הוא עשה רקיע, הוא רצה שיהיה הבדלה בין מים ומים תחתונים. אבל שתדע שזה עליון וזה תחתון, ושתשתדל לחבר ביניהם, שלא יהיה נתק ביניהם. הגמרא אומרת שהיה מין שאמר, החלק העליון שלי לקדוש ברוך הוא החלק התחתון שלי. כלומר, אני לך תחילה עושה על הפרדת גבולות. המוח והלב אני מדבר עליו, חושב עליו. מאיים ולמטה זה שלי. מה זה הבדלה? השם עשה הבדלה, גם אני עושה הבדלה. הבדלה היה כדי שיום השלישי יהיה לה המתקה, המתקה, לחבר בין מים ולמים תחתונים. שיהיה חיבור, יפה. לחבר בין מים ולמים תחתונים, שיהיה חיבור בין הדברים. זה נראה בעזרת השם, בשיעור הבא, איך עושים את העבודה באופן נכון.